אודי. צריכה משהו אלינו? עכשיו אתה שותק ואני מדברת. רצה איזו שמועה בשכונה שאתה עם אהבה גמרת? אני בגמילה. מה זה אלומת השטויות הזאת, אודי? אני נחוויתי, אילנה. אז תשים על עוברה. איך אפשר לחיות בלי אהבה? תאר לעצמך שאני הייתי נותנת לעבר שלי להפריע לי, ולא הייתי פותחת לאבא שלך חלון, אז מה? אז הייתי היום לבד? לא, אני מצטער, אילנה. באמת, עם כל האהבה שלך לאבא שלי, את עכשיו איתנו לבד. אז מה יצא מזה?